פיצוץ אחד המעבירי המים, ומפקד הפלוגה ביקש להסתדר לפני יציאה, וכרגיל בסוף ההסברה שלו של מישהו מרגיש שלא יכול להשתתף הלילה מרוב עייפות, יצא קדימה. יצא קדימה הראשון, כעבור שנייה יצא עוד אחד, וכמעט מחצית אנשים יצאו קדימה, שיוש ראה פתאום שאין לו עם מי לצאת הלילה לפעולה. הייתה רגע של דממה, ופתאום הוא רואה מהכל בס שלו עוד פעם, חבריה, אני אשאל עכשיו שאלה נוספת. אולי מישהו מכם חושב שיכול בכל זאת להשתתף בפעולה הזו, שאנחנו נבצע אותה, שיחזור חזרה לשורה. ואחד חוזר, ואחריו עוד שניים חוזרים, וכולם חוזרו ויצאנו לפעולה כרגיל. الحراسة كانت موجودة من الجسم عند هذا التلة هذا. أخينا بالله لما سمع كروشة هناك ضربهم الحرس. ضرب عليهم. لما رمى عليهم الحرس دشروه وأجوا سردين، حطوا الألغام وأجوا طالعين مع الواد. هنا أعطانا الحرس أعطى الأشارة للمسلحين إن في هنا إشي. بعد ربع ساعة أو أكثر هم صاروا بعيد، بعدين طلع اللغم. بعد ما انتصف الجسر طلعت جماعة من نفس الكباب على الشيخ موسى الطليعة، قالوا هذول اللي ضربوا الجسر من تبعين خلدة. היריבה הצבאית שלנו אינם ערביי ארץ ישראל. אין לי ספק שבלי אנגלים ובלי ערביי חוץ היינו מתגברים עליהם ללא קושי רב והיינו מביאים אותם לכניעה. אם לא תהיה פלישה, הכוחות שלנו מספיקים, אבל כמעט וקשה להניח שלא תהיה פלישה. המושגים שלנו על טנקים בימים ההם היו מאוד קלושים. לכן בזמן שבאנו ודיווחנו בארץ על הטנקים ועל המשוריינים ועל התותחים, שאלו אותנו איזה מין תותחים, איזה טנקים, לא ידענו מה להגיד. וכתוצאה מכך נתנו לנו בפעם השנייה שיצאנו, ציידו אותנו מצלמת מינוקס שהשיגו מציזלינג. מי היה ציזלינג? לימים היה שר החקלאות הראשון כשקמה המדינה. הוא היה בשליחות בחוץ לארץ והביא את זה איתו. עכשיו כשנתנו לנו, אמרו לנו בחצי בבדיחות הדעת, אתם יכולים לא לחזור, אבל שלא תעיזו לא להחזיר את המצלמה. כן, כי זה לא היה נעים, לקחו את זה מציזלינג, צריך להחזיר לו את זה. הוא ידע לאיזה מתנה. אני לא יודע אם הוא ידע למה לקחו לו את זה. נמצא לי שוודאי אמרו לו שזה צ'וצ'ו. ישיבת מטה. יגאל ידין, הבוקר השכם החלה התקפת הליגיון על גוש עציון ב-1,500 איש בטנקים ותותחים. יש במקום 2 פיאטים נגד טנקים ו30 פגזים. אנחנו נעשה לנו חושך. ראינו שורה שלמה של שריוניות של הליגיון עמדו והפגיזו גם את ההר הזה וגם את כפר עציון. לי היה רובה צ'כי וחשבתי לתומי איפה אני יכול לראות, אז יריתי על הגלגלים. וחשבתי שאני עושה מזה דבר גדול, אבל אחרי זה, כשדיברתי עם החבר'ה, נודע לי שבכלל הגלגלים היו מלאים ובכלל לא היה לא עשית להם שום נזק. הם הפגיזו אותנו, והפגיזו בכלל את כל שטח, לא היה בכפר עציון אפילו סנטימטר אחד שלא פגע איזה משהו. משוריינים עומדים שם ממול על הר הרוסי במרחק קטן של כמה מאות מטרים, ולנו הנשק הקל לא הגיע אליהם, וגם לא היה אפקטיבי. תאר לך שמאחורי כל אבן שוכב כפרי עם רובה, והם יורים טוב, והרעש הוא המהומה ענקיים, והם מתקדמים, קופצים, מדלגים מאבן לאבן והם מתקרבים. אוטוטו הם מכסים עליך, ומה שעצר אותם זה הפחד שלהם. הם לא ידעו מה אצלנו יש, הם לא ידעו, היהודים היו אז גיבורים, ענקים, כל מיני אגדות היו אצלם. וב-12 למאי בבוקר, זה היה קצת יגע, זה קצת באיזשהו מקום נפגע העניין הזה, כי אתה נסוג. זה לא קרה לנו קודם.
היה ברור רב אם לתקוף ולעשות מאמץ להשמיד הליגיון שתקף בגוש עציון. דעת ישראל גלילי ודוד שאלתיאל שמסוכן לתקוף אותם. לדעתי, יהיה זה משגה פטלי אם ניתן לחלק זה של הליגיון לצאת מהארץ ולהסתובב בתוכה. יש לגייס כל הרזרבות בשביל כיבוש מהיר של שטחי דרך לירושלים, למען נוכל לשלוח תוך חירות תגבורת. זה דומה למסוכן שתצאנו. כמעט זהה, הייתי אומר. אם הותקפתם, מה היה הנוהל? האדם היה קורע, מוציא את הכלי שלו דרך האסנד ויורה. או במידה וצריך היה להטיל רימונים, הרשת הזאת עמדה בצורה יותר סגורה כלפי מעלה. שולפים את הנצרה וזורקים את הרימון מכאן. אהבתם לנסוע בו? לא, מאוד לא אהבנו אותו, להפך קראנו להם ארונות מתים ממונעים. מדוע? ראינו שהפלדה הזאת מתנקבת כמו קופסת סרדינים. الوالدة يقولوا معناتها خلاص اللي يموت موت واللي ظل ظل. لأن كنا بنحارب خلاص. أنا وين بدي أروح وأدشر؟ لازم أروح أحارب حتى للموت. ما كنت معناتها نتأخر ولا تعز علي نفسي. ولما بكينا إن معناتها نقعد مع أخينا بالله في الجبهة أو نقعد وراء حجر أو شيء، معناتها تلاقي نغني غناوي لبعضنا. נתתי שם למשוריין שלי על שם חברתי. כתבתי עליו באותיות די גדולות בקדמת הקבינה, דבורה. וחלק מהאותיות באמת לאחר מכן נוקבו על ידי הפגזים של הטו-פאונדר. יכול להיות שהם כיוונו אל האותיות. היו צלפים טובים כפי אני רואה. عند الدور هذولاك بكينا قاعدين. وين الطريق يعني اليمين؟ هناك الطريق هناك بكينا عند الدور هذولاك. هذه معناتها اليهود كانوا جايين من خلدة من قدامنا من هذا الجبل. אחר הצהריים ישיבת מנהלת העם. הממשלה הלונדונית הקדימה את זמן תום המנדט ב-25 שעות לליל שבת 14 במאי. באותו לילה נחליט, כפי שאני מקווה שנחליט כבר עכשיו, להכריז על הקמת המדינה ועל ממשלה עברית. הדבר תלוי במנהלת העם. הנשק שלי, העיפרון, הבלוק והאוזניים, וגם העיניים בשביל לראות מי מדבר. לפעמים קריאת ביניים, אני גם מספיק לתפוס מי מדבר. והעפרונות הם תמיד היו אצלי בבית מוכנים. כמו שאצל כירורג, מכשירי הניתוח שלו. איך הייתה האווירה בישיבה? מעין ציפייה למשהו. כמה שנאמר לי שזאת תהיה ישיבה סודית, ושההחלטות תהיינה חשובות. באותו זמן התנהל ויכוח בהנהגת היישוב. להכריז או לא להכריז על הקמת המדינה? הוויכוח הזה לא נגע לי. לא נגע לי כלל. אני... כן, אבל קודם כל לא קראנו עיתונים. אני לא קראתי עיתונים. ככה שכל הוויכוח הזה, אם הוא היה, אז זה לא הגיע לתודעתי, לא בעוצמה שאמור היה להגיע. שנית, בשבילי המדינה הייתה עובדה קיימת. אני הייתי בצבא. אם יש צבא, יש מדינה. ישיבת מנהלת העם, תל אביב, ג' באייר, תש"ח, 12 במאי 1948. תמשיך לקרוא לנו מה הנושא שעומד על הפרק. עכשיו ככה, הנושא שמשה שרת, הייתה לי שיחה עם ג'ורג' מרשל, שר החוץ של ארצות הברית, ועם לובט, סגנו. הם חושבים שההכרזה על הקמת המדינה היהודית תביא לידי מלחמה עולמית. על כל פנים, משבר בינלאומי חמור מאוד. לכן הם חושבים צריך למנוע את ההכרזה, צריך להגיע לשביתת נשק
בארץ ישראל. בן גוריון, אינני רואה שום יתרון בשביתת נשק. אינני רואה שום יתרון בשביתת נשק. גם אם תהיה נוחה לנו, היא לא תתקיים על ידי הערבים. אם להאמין לדבריהם, הם מוכנים וססים אלי קרב. דוד רמז, החשבון הצבאי מחייב לקבל שביתת נשק. תקראו לזה שביתת נשק או צ'ימידנצ'יק. מי שאינו מאמין בחישוף ובמילים, מבין שהעניין יהיה עניין של הכרעה בכוח. היה פה מוביל מים מפוצץ, ירדנו מהכביש מצד ימין, עקפנו אותו, וברגע שעלינו חזרה, אולי עוד קצת יותר רחוק, פתאום נתגלו 3 המשוריינים של הלגיון נגדנו, והם פתחו מיד באש. هذاك يضرب من هناك وهذاك يضرب من هناك وهذاك يضرب من هناك اتجاه انهم معناتها تخلصوا اللي ظلت واقفه تغابت الشمس. القافله ما مشتش يعني؟ ما مشتش. لو مشيت كان باب الواد مسكر باب الواد من الخط هذا كلياته. 4 سدات بكين في باب الواد. طيب وبعدين شو صار فيها؟ ها؟ شو صار بالقافله؟ وقفت للصبح؟ وقفت للصبح وبعدين في اللي استظرفوا فيها يضربوه فشك محرك وتولع النار فيهن. ראיתי שהמשוריין הראשון נפגע. ראיתי שאנשים נוטשים אותו ומתפזרים לכל עבר. ובאותו זמן חטפתי אני 3 פגיעות ישירות של התותח. ואני נפגעתי בזרוע ימין. كلهم في جوا السيارات وما شفناش حدا لكن بعد يومين لهم معناتها اجوا سحبوا قتلاهم وصل هالاشي هذا شاهدنا مكان دم معناتها بعد ما انسحبوا الاخرين وتركوا في السيارات منهم مش بيعت شو اسمه هم انسحبوا واحنا انسحبنا. המשוריין נראה כמו בית מטבחיים. הרצפה הייתה חלקה מרוב דם שנזל. התחלנו איכשהו לחבוש את הפצעים אחד לשני, אבל זו הייתה מלאכה חובבנית מאוד, והיו כבר גם כאלה שזה לא עזר להם. דוד רמז, כוחנו לא יעמוד לנו בשבוע הראשון אחרי צאת הבריטים. לערבים יש צבא סדיר, יש להם עכשיו טייסת חשובה ותותחים, אבל יש אולי סיכוי להגיע לסידור עם הערבים. שביתת נשק מחייבת פיקוח. הערבים יסדרו כוחותיהם כי איש לא יתערב במדינות עצמאיות, ואנחנו נהיה כבולים. יטילו פיקוח על ייצור הנשק שלנו. אילו היינו מצליחים להביא מעט התותחים, הבזוקות ומעט אווירוני הקרב שיש לנו בחוץ לארץ, כי אז היה מצבנו אחר. במולנו נראים חופי הארץ, נשמנו לרווחה, ובמהירות התקרבנו לנמל תל אביב, והוחלט שאני יורד לחוף לדווח. מה קרה בנמל? אנחנו עומדים ומשוחחים, ופתאום אני רואה שהסירה בריטית מאוניית המלחמה הולכת ומתקרבת לאונייה שלנו, הבוריה, והמלאכים עולים על הספינה. הבנו שמשהו השתבש. ביקשתי מאיש הלאנץ' שיסיע אותי לכיוון הספינה. כשהגעתי למרחק מהאונייה, אותתו לנו, הבריטים, אל תתקרבו. על כן נעמדנו במרחק מתאים, ובקול צעקתי לרב חובל, זמונטת מאקינה, פרק את המכונה, וקיבלתי ממנו תשובה, זמונטת. גולדה מאיר, אני אומרת כי שביתת נשק יכולה להיות, אבל בלי להחזיר את המקומות הכבושים. דוד רמז, אני מציע להסיר את התנאי, או אומר שלא להחזיר ערבים לשכונותיהם. היו ערבים בקטמון,
מה זה נקרא לא לתת להם לחזור לשם? הבתים האלה יהיו נחלת היהודים, אליעזר קפלן. לא ייתכן שקטמון תהיה ריקה מערבים. המשכת להילחם? כן, אתה יודע, זה נשמע מצחיק, אבל אני פחדתי שאני אפסיד את המלחמה, לכן ניסיתי כמה שיותר מהר לברוח מבית החולים ולחזור ליחידה שלי. קשה לי לענות על השאלה הזאת. יכול להיות שכן. הייתה בי תחושה רבה של עלבון. כן, יכול להיות שרציתי לנקום. אם נעשה שלום עם הערבים, אני מוכן להחזיר להם את הבתים ברוממה. בינתיים אסור לעזוב את המרחבים של הדרך לירושלים. אני בעד זה שנקים נקודות ונגדל בהם ירקות. אחר כך, כאשר יהיה שלום, נחזיר להם את האדמה עם הירקות. אבל עתה לא נזוז מהמקום הזה. לא ידענו בינינו ושמאלנו מה הולך ומה נעשה בשטח, מבחינת אויב, מבחינת הנתונים האלה. ואנשים, שאני נתתי להם הוראה להתפזר ופיזרתי אותם בשטח בשביל להתחפר, להגיד חבר'ה, תתחילו להתחפר כאן. במה היה להתחפר? שום דבר. בנעליים, רק בנעליים. נכון, עם הנעליים, עם הידיים. איך התחפרת? מתחברים בצורה כזאת, ככה. אבל זה לא הלך. אתה יכול לדפוק פה היום... לא היה כלים, לא שום דבר, ולא היה מה. האדמה הייתה קשה. גירדתי קצת על יד השביל, על יד הכביש הזה. והתחלתי לעשות עמדה, והחבר'ה שם היו עייפים. אנחנו אחרי יום קשה מאוד, הם רוצים לשכב. אמרתי, אין דבר כזה. אנחנו חייבים לעשות עמדה, פה יקרה משהו. דוד רמז, אינני רוצה להיות מנוצח עתה על ידי הערבים, לא מתוק יהיה הדבר. דוד בן גוריון פונה ליגאל ידין, איך אתה משער את עמידתנו אם כוחנו יגדל עם הזמן? יגאל ידין, השאנסים שקולים מאוד. דוד בן גוריון, ופה נשאלת השאלה, האם במצב הזה לא כדאית לנו שביתת נשק ל3 חודשים? יגאל ידין, זוהי שאלה שהתשובה עליה אחראית מדי. כשיגאל ידין אמר שהשאנסים שקולים, מה זה עשה לך? זה רעידה, בוודאי, רעידה. אינני יודע אם היד רעדה, אבל הלב ככה דפק קצת בחזקה. אני יכול להבין ללב החברים. אינני חושב שזה סימן לפחדנות. פחדנות זה לפחד. המצב קשה ומלא סכנות, ואף על פי כן יש לנו כל הסיכויים מתוך אבדות והזדעזעויות קשות להכריע. זו אולי פעם ראשונה שכל מטה ההגנה שהיה אז בתל אביב נפגע, ירד לתוך הנמל. והתחילה התייעצות מה עושים. כי חשוב היה להם התותחים. חשוב היה התותחים, התחמושת, הרובים, כל דבר שהיה, חשוב היה שיגיע לחוף. המחשבה היסודית שהתרוצצה, איך פורקים את הספינה בלי למסור אותה לבריטים. תוך כדי ויכוח וויכוח משני ומחשבה הנה ושמה, הבריטים החליטו לגשת עם אוניית המלחמה שלהם לספינה, ובשעה מאוחרת בלילה הם גררו את הספינה לתוך נמל חיפה. פרץ ברנשטיין, יכולים להיות 2 נימוקים שלא להכריז על המדינה. אחת, מה ששמענו היום, שהאמריקאים על יסוד ההכרזה הזאת יטילו אמברגו על כסף ודברים אחרים למדינתנו. ב', שאי הכרזה תמנע פלישה. הייתי מסתפק בזה שנכריז על הקמת הממשלה בלי מדינה. אני אומר, לא לדבר על ריבונות ואי ריבונות, אלא על מדינה. צריך לאשר את השם מדינת ישראל.
עלינו להודיע, מעכשיו מוקמת מדינת ישראל. אחר הצהריים ישיבת מנהלת העם. הוחלט על הכרזת המדינה וממשלה זמנית ביום שישי ב16:00 אחר הצהריים. עם שחר, עם אור ראשון, שומעים צרורות של יריות, מכונות ירייה יורים עלינו. אז מושקה קופץ וצועק, המשוגעים האלה יורים עלינו מלטרון. מה הם מסוגלים להזיז אותנו כאן מהעסק הזה? ו2 דקות אחרי זה פתאום שומעים צלצול כזה שלא היה מוכר לנו עם פיצוץ. כולם נעשו לבנים, כולל אני. וירים, ואז החברנו ולא הבנו מה זה. השאלה הייתה הראשונה, שאחד שאל את השני, מה זה? מה זה? פה זה היה בפנינו הפתעה גדולה, איזה גזים כאלו, איזה פצצות כאלו, אנחנו אין רגילים ליריות. לא חשבתי, יוצאים מכאן. באמת הגשתי אז טוב למות בארצנו. הפגיעות היו כל כך מדויקות, שמדי פעם, בתוך השורות שלי, של האנשים שהיו מפוזרים בשטח, מדי פעם היה נופל בחור. ממש. אבל יותר כאבים, החבר'ה שלא מצאנו. היו 2 בחורים נהדרים מהכיתה שלי. ואיך 2 חבר'ה מהכיתה שלך נהדרים ולא יודעים מה קרה, זה בעיה שעוד מפריע לי עד היום. אני מרגיש מין אחריות. אף על פי שהייתי עסוק בטיפול של שלמה, איכשהו אני מרגיש איך יכולתי לא לראות מה קרה ל2 חבר'ה מאותו כיתה. וזהו, אין לי תשובה לזה. זה קרב ראשון כזה, שממש נתקלנו במלחמה ממש, ואנחנו היינו חסרי ניסיון, ממש חסרי ניסיון, לא הכרנו, לא תותחים, לא נתקלנו בדברים כאלה. בשבילנו זה היה למעשה הפתעה גמורה. הפתעה גמורה. معناته هذاك يضرب منا اللي احنا ليش؟ لأن كنا أكثر، هذاك يضرب من هناك، هذاك يضرب من هناك، هناك قطعنا السلك وأخينا بالله دخلنا من عند شو اسمه العبارة هذه. دخلنا من هناك هم بكوا وين حاطين وجههم، وين بده يجي من هان، وفي اللي جاي من هناك، واللي جاي من هناك، كلها كانت على الدائر تبعهم. هاي هانا يعني الساعة ما كانوش متمركزين في استحكامات ولا شيء، الساعة في البر الساعة نازلين جديد. فهان معناتها ما قدروش، والبركسات كان انخشب ما يحمينش. وبعدين مع العلم جيش الأنقاض ضرب بالمدفعية برضو عليه. ضربت المدفعية. جيش الإنقاذ ما شاركش معكم في الاشتباكات؟ لا ما دخلش معنا. وكان بس ضرب في المدفعية يعني. بكى يخاف على جنوده. احنا كنا خرخرين 3 في هالعيشة، لا ليش يا في الموت أصلح من هالحياة. בלטרון נרעשו אנשינו על ידי תותחים של קאוקצ'י. אנשינו נסוגו. כמעט כל אנשי המטה התנגדו לדעתי להסתער בכוח יותר גדול ובמרץ יותר עקשני על כיבוש המרחבים סביב כביש תל אביב-ירושלים. לא רציתי לתת הוראה נגד דעתם של כל אנשי המטה, אולם אני מרגיש שהחמיצו ומחמיצים כיבוש הקובע גורל ירושלים ואולי גורל המערכה כולה. שמעתי שהם מתקרבים. גם שמעתי את המילה הזאת, אטבח אל יהוד. שמעתי שצועקים ככה חזק. תוך כדי כך הופיע מאחוריי יוש. שאל אותי, מה אתה עושה פה? אמרתי, אי אפשר לסגת, איך אנחנו עסוק? אתה לא רואה שכל השטח שטוף עם אש, להתרומם אי אפשר, בשום פנים אופן לא. ואז בסוף החלטנו שבקפיצות, זחילה בקפיצות. אני מיקמתי את המפקדה שלי, כאילו, של המחלקה, במקום הזה, בבונקר, ראיתי אותו כמקום מחסה פחות או יותר טוב. זה היה עוד בשעות הערב. אבל למחרת בבוקר, כשהתחילה ההפגזה, ואני חוטף פגז לבונקר עצמו, או לידו, ואז אני שומע אחד מהאנשים צועק, אונטר מפקד גגנגן. אבגגנגן. ואז אני יוצא החוצה ככה מתוך, איך אומרים, מתוך ההריסות, כאילו, ואני אומר, ניין, תחלייב, אני עוד חי. אני זוכר חבר סידני רבינוביץ על ידי לקח את הספר תפילים שלו, הוא התחיל לקרוא. ואחרי הוא לקח את הספר מהכיס שלו, אני לקחתי את הקומוניסט מניפסטו מהכיס שלי,
זה היה התנ"ך שלי אז. המניפסט הקומוניסטי. כן. של קרל מרקס. של קרל מרקס, כן. וקראנו קצת. באותו צורך חווייני לקרוא התפילים, אני קראתי את הקומוניסט מניפסטו. מה עוד יכולתי לעשות אז? והתקדמנו. תוך כדי כך רואים בשטח עברים מפוזרים ופצועים. רואים פצוע אחד שמראה לנו סימנים שנבוא לקחת אותו. שואלים את יוש מה לעשות, הוא אומר, ניקח אותו. אבל קרה לנו שם פאנצ'ק, מתי שעברנו את השטח, הגענו לצד שני של הקונצרטינה הזאת, הפצוע התחלק לנו אחורנית. מה עושים? אין ברירה. שוב פעם תפסתי אותו בכל הגוף, וכל הדם שנשפך לו, נשפך עליי. אני הייתי כולו מלא עם דם, מכף רגל עד ראש. بعدين ربنا عنا قطعنا السلك اللي هان وخشينا على الكم. خشيتوا على المعسكر. خشينا على المعسكر. لما خشينا على المعسكر الجنود فرت ودشرت وتركت وراها سيارة أخذناها. جنود العصابات اليهودية. من سيارات إسرائيل. وتركت وراها عتاد وأخذناه. وبعدين أخينا بالله بعد ما طلعوا من المشكل من هان كنا لها مصطفى بيه قال كثر خيركم على كل حال كنا مصطفى من جيش الإنقاذ يعني. המצב בגוש עציון בכל רע. ההתקפה לא נסתיימה. ההתקפה נתחדשה הבוקר. כל נקודה בגוש פועלת בפני עצמה. הקשרים הפנימיים ניתקו. היו לנו שם 550 איש. בכפר עציון בלבד יש 40 הרוגים. בכלל אולי 100. והם ניסו לרדת והתחבאו מאחורי גדרות האבן וקפצו ודילגו, ולא היה מקום לכולם אחרי הגדרות. פעם ראשונה שיצא כך שהייתי צריך לראות גם מה הכדור שלי עושה. זה קשה. זה לא מה שרצית אז? תראה, יש הבדל אם אתה מדבר על להרוג את האויב, ובין אם אתה מרגיש בידיים איך אתה עושה את זה. אנחנו תמיד התחנכנו על זה שצריך להרוג את האויב. אבל אני חושב שיש משהו קמאי בעניין הזה אצל אנשים, שכשאתה רואה את זה ממש בפועל, זה עושה לך משהו. זה לא הרתיע, אני המשכתי לעשות. באותם הרגעים שאתה הולך למות, אתה חושב מה... אני לא הלכתי למות, לא הייתה לי תחושה כזאת שאני הולך למות. הייתה לי תחושה של קרב, ולא הייתה לי לגמרי הרגשה שלא ננצח בקרב הזה. נשק בגוש יש ל-400 איש. יש גם 2 פיאטים. שאלתי את יגאל ידין מה אתה מציע ביחס לגוש עציון. יגאל עונה, לא לשלוח יותר נשק ותחמושת, לתת הוראה להילחם. ואז זה אמור לפגוע. אמור להיות, כן. מאיפה הגיעו הטנקים? הטנקים הגיעו מכיוון גבעת הסלעים. איפה זה? זה פה מולנו. חיכינו איזה 100 מטר שהתקרבו עלינו, ואז ראינו שהפיאט לא פעל. החלפנו 3 פגזים אחד אחרי השני. כנראה או שהיה לו מצור ושאנחנו לא הכרנו אותו טוב, או שאמרו שהפגזים כנראה היו מיושנים ופשוט מאוד לא היו תקינים. הוטל על יגאל לשלוח הודעה לגוש באמצעות יונה, ואני הוספתי, מנהלת העם והיישוב כולו משתתפים בחרדה ובהערצה בקרב הבלתי שווה שלכם. הקרבות הקודמים שלכם הוסיפו לא רק כבוד, אלא עזרו במישרין ובעקיפין להצלת ירושלים. בטוחים שתעמדו בהתגוננותכם האמיצה ללא רתיעה. פתאום ראיתי שאנשים עומדים על ההר הרוסי וצועקים. ולא ידעתי מה שקרה, וגם האיש נשתתקה קצת. ניגשתי ליעקב אלטמן ושאלתי אותו מה קרה, אז הוא אומר, אנחנו נכנענו. נדהמתי. מה זה עשה לך? נדהמתי ממש, דבר כזה היה בשבילי, כאילו באמצע, ב-12 בלילה זורחת השמש. זה פשוט לא היה לי בלתי מובן. איך ייתכן כניעה לערבים? שעה 4:30. כפר עציון נפלה. טייס ראה טנקים בחצר המשק וקלט ברדיו דברים אלה. כפר עציון נפלה. נערכת התקפה קשה על מסועות יצחק. לחץ על הפיקוד על פינוי. לשלוח מיד ציפורניים, פצצות אוויר, וסוללות ותחמושת 303 למסועות יצחק.
הטייס ראה ריכוזים גדולים על הכביש וליד פרשת הדרכים, מכוניות ונוסעי ברן. התייעצנו, אשכול, גלילי ואני, והחלטנו לתת להם חופש פעולה. אם אינם יכולים להמשיך בקרב, להשמיד הנשק ולהוציא דגל לבן. אתה היית הטייס האחרון שראה למעשה מה שקורה שם. כן. מה ראית? אני ראיתי שכל היישובים נפלו. מה אתה ראית? תראה, ראיתי יישובים שהם היו הרוסים ממשואות יצחק. אני ראיתי עשן יוצא משם. אני הייתי די בגובה מפני שהיו טנקים ירדניים וכוחות ירדניים סביב ליישוב, קרובים מאוד לגדר. כשאני הייתי, הם לא עברו את הגדר. ראיתי את כל הכוחות האלה, את כל השריון האלה מסביב, וראיתי שזה הסוף. אני לא יכולתי לעשות, הרגשתי אימפוטנט מלא, לא יכולתי לעשות שום דבר. Were there skirmishes there? Was the fighting going on? Well, we went out and did a deliberate recce first, and then ran into the Jews, and we then looted and destroyed the entire village. But it did enable the communications to get through for those vital 2 days, if I remember right. You say we went in, but Bevin claimed in the parliament that no British were involved in Gush Etzion. See, when Ernie Bevin made the speech in the House of Commons, he was correct when he said there were no British officers serving with the Legion, but we were withdrawn the day before he was due to make the speech to the House. He then said that, and the next day we came back again. Do you think he knew about it? We did, yes. And he, Bevin? Well, Bevin made the speech himself, I mean. ראיתי את הכפריים עם החמורים ועם המטלטלים על הגב, את השיירות הארוכות, ואלה היו המטלטלים של כפר עציון. רק אז הבנתי מה שקורה. איך הגיב החבר שלך? אמרת שהיו פה שניים. הוא היה לחוץ, הוא היה מדוכא ולחוץ, ובשלב מסוים הוא לקח סיגרה לעשן. וזה אולי נשמע מוזר היום, אבל אז זה היה מעשה אצל קיבוץ השומר הצעיר. זה היה מעשה בל ייעשה, נאמר כך. איזה איסור אתה? לתנועת הנוער השומר הצעיר יש דבר שנקרא 10 דיברות. 10 הדיברות האלה השתנו במשך השנים, אבל באותן שנים היה כלול בהן איסור על עישון. ואנחנו, למרות שכבר היינו בוגרים מהתנועת הנוער, החלטנו להמשיך בסגנון או באורח חיים תואם ל10 הדיברות ההן. והייתה החלטה של הקיבוץ שלא מעשנים. והייתה, יד כדי כך הייתה תקיפה או חריפה שסוכם שמסלקים מהקיבוץ, מי שיעיז חס וחלילה. והנה הוא על ידי, ואני הייתי אחד מהלוחמים בדברים האלה, והוא על ידי. הוא מוציא סיגר ואני אומר לו, אליהו, מה אתה עושה? אז הוא אומר, עמוס, זה הסוף, עזוב אותי. זה הסוף שלנו, אז בסוף אני רוצה סיגרה. מברק מפריץ אשת. הנפת דגל לבן בכפר עציון גרמה לשחיטה של המגינים על ידי הערבים. ממשואות יצחק מודיעים על כך מפי פליט שהגיע לשם. פריץ מתנגד בכל תוקף לכניעה. מסירת הנשק תגרום לאסון. זה בתוך כפר עציון, זה רואים. ורואים גם את עצים, עצים מאוד יפים. הרסו את הכל. השמידו את כל העצים. כן, כן. שמואל ארצי. יכול להיות. אבל לא בטוח, כי פשוט קשה לזהות אותם כאן. אלה השניים האחרונים אני לא מכיר. זה משה שכטר. זה מה שעומד בתוך הדלת. כן, יכול להיות. הם נשארו, הם חיים? לא, אף אחד לא חיים. כולם נפלו בכפר עציון. הבריטים את הנשק לא מצאו. ברגע של המבוכה, של גמר המנדט, לא התקבלה פקודה. לא התקבלה פקודה של להתחיל לחפש. על הספינה אותם 10 מלאכים שעלו עליה ושומרו עליה, קיבלו הוראה להפליג. והקצין שלהם ניגש לרב חובל ואומר לו, אני כידיד, לך, קפטן דה מרינו, מציע, תפליג בכל המהירות מפה לארצך. בארץ הזאת מתחיל עוד מעט תוהו ובוהו. תהיה פה שחיטה שעוד לא הייתה כדוגמתך.
וכל אחד שיתרחק, הרי הוא יעשה בחוכמה. מה הייתה האווירה בדמשק? בדמשק הייתה אווירת התלהבות אדירה לקראת זה שעומדים לפלוש לישראל. דיברו הרבה מאוד על זה, ונושא השיחה היה ישראל, מדינת ישראל בדרך, ההתקפה, טבח ליהודים, ובאותה זמן גם חיברו המון שירים, שירי חמאסה, שירי התלהבות, שירי מלחמה, התלהבות, והשירים בעיקר דיברו לדוגמה יא פלסטין, ג'ינה לק ג'ינה וג'ינה לק ג'ינה לק לנשי לחמה לק ג'ינה, זה עם קצב, זאת אומרת פלסטין, הנה אנחנו באים לשאת את מסעך, באים ללחום את מלחמתך, באים לנקום את נקמתך וכו'. מהסוג הזה של השירים, היו הרבה שירים כאלה, והאווירה הייתה אווירת מלחמה. בפרוטוקול של אותה ישיבה של המחלקה הערבית כתוב, שמעוני, שליח האום, אזכרת המייעץ, תנו לאום ולערבים להתרגל למחשבה שאתם שולטים ורק אחר כך תכריזו על המדינה. אם תכריזו מיד, תחייבו את עצמכם למלחמה של 100 שנים. מלחמת 100 שנים. זה לא העביר בך צמרמורת אז? לראות את זה מהיום אחורה, זה היה חייב להעביר אולי צמרמורת. אני לא חושב שזה אז העביר צמרמורת. על מה שמחתם אם כן? על לא כלום. על החיים שילכו. מי שדתי היה, ודאי הייתה לו תשובה יותר טובה מאשר לי. אני לא יכול להגיד, שמחנו על הקדוש ברוך הוא. היה ודאי מי ששמח. ולא שמחנו. הזמן בוער. יכול להיות שבמידה רבה הפלישה כבר החלה. ההתקפה של הליגיון על גוש עציון אפשר לקרוא לה פלישה. זהו המצב בתמציתו. ומצב זה מעמיד לפנינו שאלת גורל, כאשר לא עמדה לפנינו זה למעלה מ-1800 שנה. והשאלה אינה אם להתגונן או להיכנע. אין לנו בכלל ברירה כזאת. אנו על סף מהפכה, שבסיסה אולי הרס וחורבן, ואולי, אם ננצח, יציאה למרחב יהודי ואנושי שלא העזנו לחלום עליו לפני הקמת המדינה. הדבר שעלינו לקיים זוהי העצמאות העברית, שהיא לא פוליטית בלבד, אלא קודם כל מוסרית ומחשבתית. ללכת במסלולנו המיוחד, לא מתוך התנכרות וזרות והתרחקות מהעולם, אבל גם לא מתוך חיקוי והשתעבדות. בלי חירות מוסרית ומחשבתית זו, לא תועיל מדינה וכל אשר בה.
נירים בדנגור, אז זהו חדר אוכל שלנו, וזה צריף מגורים שהיו עוד 2 כמוהו. אנחנו ממש היינו נקודה אחת קטנטונת בתוך ישימון אדיר של חולות. هنا الساعة أما بتذكر العادة جامع حسن بيك هنا هذه الساعة بس الصورة مش واضحة يعني مظبوط ولا علشان أنا نظري يعني خفيف شوي هدولي إذا كنا ساكنين إحنا لتحت برا أو أشر بريت الصورة يعني لسه هنا זאת סקיצה של קלטרת, אחד האמצעים המכניים להדברת היבלית. הסכינים האלה חתכו את קנה השורש מתחת לפני השטח, ועל ידי כך הרעיבו ממש את היבלית וגרמו לתמותת הצמחים. This Christmas card here from Palestine, I think it refers to a dying parachutist or a dying soldier, you know. From sky to earth for liberty I fell. I fought and won my wings again. Farewell. I think it refers to death. ישיבת מטה, בגוש עציון בכל רע. ההתקפה נתחדשה הבוקר. ההתקפה קשה נמשכת גם בכפר דרום על ידי האחים המוסלמים ממצרים. גדולה הסכנה מלבנון ומסוריה. יש אינפורמציה על 4,000 חיילים עם טנקים ותותחים. בנגב כמעט אי אפשר לנסוע מנקודה לנקודה מבלי להיפגע. ב-11 מודיע קטריאל קץ שגוש עציון נכנע. מחר בבוקר נדון על הנגב. צנונית. זה מה שגדל פה ב-48. לא. כשהגענו הנה ב-48 לא ידענו בכלל איך להתייחס לחול הזה. חומר אינרטי, בלי יסודות מזון לצמחים. רק אחרי שהביאו את המים, התברר שהחול הזה הוא אוצר. שלולא היה פה חול היה כדאי להביא, כמעט הייתי אומר, בהגזמה כמובן. כשבן גוריון דיבר על יישוב הנגב, הוא... אני לא חושב שהוא ידע לא על חול ולא על לס, הוא היה לו חזון, אבל המציאות היא בכל זאת הייתה בעייתית. היום אני פשוט לא מבינה מאיפה כל הצמחייה הזאת. אני לא מפסיקה להשתאות מהפרחים, אני לא ידעתי שיש כל כך הרבה מינים בנגב. אבל זה משהו. איך נראה המקום הזה אז? חול לבן, בהיר, לס, שפוך. ממש כמו דיונות, נניח, של בסיני. ככה אני מתארת את זה. אתה אכלת חול, הלחם היה מלא חול, הצלחות התמלאו חול, המיטה הייתה מלאה חול, החול היה נכנס מתחת לקרשים לתוך הצריף, לפעמים בגובה של 5 סנטימטר הוא היה נערם, פתח את הספר הוא היה מלא חול, הבגדים, הכל, כולך חול. בגורל הנגב תלוי אולי כל גורלנו בארץ. זהו הגוש היחיד הגדול בארץ שיכול להיות יהודי כמו שתל אביב היא יהודית. בשטח זה יכולים לחיות מיליוני יהודים, ובתוכם עשרות אלפי ערבים, אם רק נפתור שאלת המים. ויש בכוח הטכניקה המודרנית וביכולת החלוציות שלנו לפתור שאלת המים ולהפריח הנגב. ועל שטח זה נערכת המלחמה הזאת. The Arab Legion was the only Arab thing which was well trained and disciplined, really. They were very smart. In fact, I'd say smarter than the British soldier. They took tremendous pride in their sort of turnout and all that sort of thing. What were their motivations? The people who were in the Legion, the soldiers or the officers? Well, I don't know, but I should have said that probably always thinking, well, we'll make quite certain that the Jews don't sort of get in on it, as it were, I should think would be basic. And that, mind you, hasn't properly been solved yet, I don't think. No. Okay, let's go on. במצרים, עיראק, לבנון, סוריה ועבר הירדן יש למעלה מ-120,000, אולי 150,000 אנשי צבא מסוגים שונים. הכוחות שלנו מחולקים פלמח 6,000 בערך, מזה 1,000 בחורות, סך הכל בחטיבות 24,400 בערך, סך הכל אגפים ושירותים 4,161, בקלט 1,719, סך הכל כללי 30,573 חיילים. We had
a Jewish man run an organization, run a camp cinema. He was manager of the Army Kinema Corporation Cinema, which was in our camp at Hadera. And I remember one of our soldiers going up, when it was announced that the mandate would end on such and such a date, went up to this Jewish chap and sort of teasing him a bit, you see, and said, on the 15th of May, you... And this Jew just looked at us and said, no, never. You just wait and see. How did you feel about it at that moment? Well, first of all, I thought the soldier was remarkably stupid, and I reprimanded him for doing such a thing. But I thought also, same thing. I thought, well, they can't do it. They can't possibly do it. And does he know something I don't know? יש צורך להוציא פקודה לחטיבות על פלישה מצופה מצד עבר הירדן. בלטרון נרעשו אנשינו על ידי תותחים. אנשינו נסוגו. היו לנו אבדות. لما خشينا على المعسكر الجنود فرت ودشرت وتركت وراها سيارة أخذناها. جنود العصابات اليهودية. من سيارات إسرائيل. وتركت وراها عتاد وأخذناه. وبعدين أخينا بالله بعد ما طلعوا من المشكل من هان كنا لها لا مصطفى بيك قال كثر خيركم على كل حال كنا مروحين. من جيش الإنقاذ يعني. سحبنا حالنا وأجينا مروح. إسرائيل روحت من هناك على غاد على هالشكة هذيك. وهذه لأنها يعني أنتم سيطرتوا بالآخر على المعسكر؟ في الآخر سيطرتوا على المعسكر؟ في الآخر سيطرنا على المعسكر وطردنا وبعدين أجى جيش الإنقاذ قعد فيها استولى عليه. השארנו מספר הרוגים ופצועים בשטח, וההרגשה הייתה שאני חייב באיזושהי דרך לחזור חזרה לפחות ולנסות למצוא את האנשים שנעדרו. ואז חיפשתי 5 מתנדבים שיחזרו איתי חזרה מתוך האנשים, כי האנשים היו מאוד תשושים, היה חם מאוד, והייתה ברחשים. וחיפשנו והגענו למקום מסוים ולא יכולנו להמשיך בגלל האנגלים. למה התנדבת? אולי בגלל השתי חברים שנעדרו, זה כאב לי מאוד מאוד. האמת שעד עכשיו אני מרגיש אשם. מדוע אתה מרגיש אשם? מה אתה אשם? אולי השאלה, גם יש פה אולי שאלה פילוסופית. פשוט כמה חברים הולכים, השאלה למה הם ולא אני לא יודע. אני לא אחרי כל השנים, זה עוד מפריע לי ואני לא מבין את זה 100%. יש צורך בהריסת האיים הערביים ביישובים היהודיים המשמשים סכנה מיוחדת במקרה פלישה ועלולים לחייב לרתק כוחות. ביפו נשארו אולי 5,000 ערבים. המושל הבריטי רוצה להבטיח שלום יפו גם אחרי 15 במאי, ומציע להכריז יפו כעיר פרזות. יעצתי לענות שלא נוכל לעשות עכשיו שום התחייבות על התקופה שלאחר ביטול המנדט. أبوي كان نازل من الدار اطلع علي. لما وصل أبوي عند سوق الدير وقالوا هنا انضرب مورته، قالوا ما شفتوش ولد عمره هيك بيطلع 14 سنة 15 سنة 13 سنة. راح واحد قال له في ولد اتصاوب واخذوه على المستشفى الفرنساوي، وقع مورته وماكل المورته في اجره، وجوا قاعدين ايش بحكموه لاجره. ما لقانيش، اطمن على عمي انه اجره بخير واجر ماح على الدار. قال يمكن ابني مروح على الدار بعد ما فر علي لما انشأ. اجى على الدار قال طه. طلعت انا من البلكون قلت له نعم يابا. اللي هو بيعمل وقع على الارض. نزلت امي مالك ورفعوه كوبايه سكر ليمون. قالوا لي ولد اتصاوب وفكرت طه وخلص احنا بدنا ايش نرحل، ما قلناش عود في البلد. וייץ הביא לי תוכנית על טרנספר בדיעבד. לפי דבריו עזבו 145,000 ערבים, 190 כפר. 77,000 ערבים עזבו 5 ערים בתוך המדינה, חיפה, בית שאן, טבריה, צפת, צמח.
73,000 ערבים עזבו שתי ערים שנועדו להישאר מחוץ למדינה, יפו ועכו. 40,000 ערבים עזבו ירושלים. בסך הכל עזבו 190,000 ערבים 8 ערים. יחד עזבו 335,000. מדוע נשארת פה, בתחנה הניסיונית בעכו? אני אגיד לך, תחנת ניסיונות שם הייתה היא בשביל לשרת את האיכרים, את הפלאחים. והיו עוזרים לפלאחים, גם כן היינו עושים שתילים, מוכרים לפלאחים שתילים של עגבניות, של כרובית, דברים כאלו. כשהתחילה הבריחה של תושבים מיעכו, מדוע אתה לא ברחת? מדוע נשארת? אני אגיד לך, כמו שאמרתי לך, הייתי מרגיש ככה שיש לי חובה שאני צריך לשמור על המקום הזה. והייתה לי תקווה שהמקום הזה ימשיך איכשהו. לא חשוב מתי, אבל המקום הזה הוא צריך להמשיך. וזה באמת החזיק אותי טוב. לא רק אני, גם כן כמה חברים שלי היינו שם, איזה 4-5 אנשים. קודם שהגעת לנגב, ניהלת תחנה ניסיונית ליד עכו. מדוע עזבת? כאשר התברר שתחנת הניסיונות של עכו לא תהיה במדינה היהודית אלא במדינה הערבית, הודיעו לנו מהסוכנות, אין טעם שתמשיכו לסכן את עצמכם, תעזבו את התחנה. ואז החלטנו, קיבלנו ממש הוראה לעזוב. ומה עשית? אתה? תוך הסדר באמת קולגיאלי והוגן עם הסגן שלי, שהוא היה ערבי. חילקנו את כל מה שהיה לנו ברכוש צמחי, זרעים של זנים משובחים, כל מה שנוצר במשך השנים. חילקנו את זה לשני חצאים. חצי אני לקחתי איתי עם העובדים היהודים, וחצי נשאר בעכו להמשך עבודתם. جبنا الأغراض هيك جبنا شوية أكل وشرب يعني معانا اللي يعني يقوتنا للطريق وسبنا البوفيهات والخزانات والتخوتة. على رغم هذا يعني كانت اللي هي إسرائيل اليهود نسمع إنه الواحد ملوش إلا شنطة وتختين طوى. أما إحنا خزانات. هلأ صار هم عندهم الخزانات من الحيط للحيط وإحنا صرنا ننام بخيام وبشوادر الأيام. طيب راح أبوي حطينا إغراضنا بهالكروسة وعلمينا. גם אנו וגם דעת הקהל העולמית לא יכולים להתעלם מהעובדה האיומה שכאן 700,000 מול 27 מיליון, 1 נגד 40. אין זה יושר אנושי אם יתבעו מאיתנו להחזיר לאבו כביר וליפו אלה שקמו להשמידנו. תל אביב לא עשתה מלחמה ביפו, יפו היא שעשתה מלחמה בתל אביב. אסור שהדבר הזה יחזור. לא נהיה חסידים שוטים. החזרת הערבים ליפו אין בה צדקות אלא איוולת. עלינו ליישב את יפו. יפו תהיה עיר יהודית. شوية أجد المدافع من بيت نوبة نزلن هان عن هان نزلن شايف كيف وبعدين أخينا بالله كنا خلينا احنا شوف ما يصير بعدين كنا شو بدنا عنا شدينا نلعب على هالنتفة هاد كنا واحنا اولاد شيال كباب ومن الموت وما بنهاب واحنا اخينا بالله ونلعب الدبكه كنا لا في عندنا جواب خير غير السيف والبندقيه. אילו היה לנו עניין רק עם ערביי ארץ ישראל, היינו יכולים לחסל המלחמה. אולם אנו עומדים לא רק בפני ערביי ארץ ישראל. יש מדינות ערביות, אלו הכריזו מלחמה. אתמול קיבלתי מלרר רשימה חלקית של חלוקת כוח האדם, ונוכחתי שבמטה אין מחשבה רצינית על חלוקת הכוחות. מתוך 20,000 איש ניתנו רק 1,000 לנגב. זה אבסורד. על הגנת 12 מיליון דונם, 1,000 איש. התקפה קשה נמשכת בכפר דרום, בנגב. בכפר דרום סבורים שלא יחזיקו מעמד. הדרום חשוף. זו הייתה יממה שישית כבר שהיינו בפעילות ובלחימה בלתי פוסקת, וכולם היו עייפים עד מוות.
ורצו מקרב ומפעולה לפעולה. והנה השיירה נוסעת, ואחרי שאנחנו עוברים את דרך האפר של סעד ועולים על הכביש, עזה באר שבע, אני מסתכל לאחור מתוך האוטובוס שבו הייתי, ורואה שהשיירה נוסעת כשיירה שיכורה. כנראה שהנהגים ממש נרדמים ומתעוררים, כי נוסעים בזיגזגים איומים. עשיתי את שגיאת חיי, נבהלתי, עשיתי את שגיאת חיי, ועצרתי, וכמעט אוטו נכנס באוטו, במזל אף אחד, כל השיירה עצרה. אני יורד מהאוטובוס שבו אני הייתי, אני רואה שהנהג שוכב על ההגה, ישן. אני מתחיל לטלטל אותו טלטלת גבר, הוא מרים אליי ראש, מסתכל ככה בעיניים בועות, והוא אומר, עזוב אותי. אני אומר לו, השתגעת? תקום, אנחנו צריכים לנסוע. הוא מתחיל לבכות. الساعة بتذكر العصر يعني الساعة 3:30 بال48 ومشي اللانش فينا وين بدكم تروحوا؟ وقال أبوي بنروح وين ما نروح؟ إن شاء الله على غزة على بورسعيد بس نطلع من وين؟ من يافا لأنه فيش حدا احنا ما قومناش. كم واحد انتوا كيف كانت قعد في المعونة أكتر يعني لا يقل عن 50 نفر 50 واحد مرة مع ولد مع زلمة بالمعونة واللانش كمان اللانش سحب المعونة ربطوا بحبله ومشينا. ב-6, ישיבת מנהלת העם, לדון על נוסח הכרזת העצמאות שהכין משה שרת. בערב ערכתי עריכה סופית את הנוסח. מציע למחוק והועיל בכל הפסקות עד פסקה 12. זה לא עברי. למחוק כל הביטויים המליציים. יישוב רב אייל, בעוז ובגבורה. תקיים שוויון זכויות ולא תעניק. זה מגיע. אם אפשר לקצר, אז לקצר. גמרתי עם האוטו הזה, אני הולך לאוטו השני, משוריין. דופק על הדלתות, איש לא עונה. אני מציץ דרך הכנפיים, כולם שוכבים על הארץ, מפותלים אחד בתוך השני, ישנים, הנהגים, המפקדים, החיילים. אני פותח דלת מאחור, מתחיל לצעוק, מי כאן המ"כ? איש לא עונה. מטלטל אותם, מהיר אחד, הוא אומר, מה אתה רוצה? מי זה המ"כ? הוא מראה לי איפה המ"כ. אני מהיר את המ"כ, בוא איתי. וככה לעבור מרכב לרכב, איזו שיירה ארוכה. כמה זמן נצטרך? אני חושב שזה לקח לי 3/4 שעה. נתחיל מכפר גלעדי, איילת השחר, בדרום גת, נירים. זה לא היה מסוכן? בהחלט. הפחד העיקרי היה מהלגיונרים, הג'ורדן, כשיצאתי מנירים בדרך הביתה, דרך חיפה, וגשר ושמיע עצרו אותי אנשי ההגנה ואמרו, תיזהר כשאתה עובר את הגשר. אמרתי, מה פירוש תיזהר? יורים. אז אמרתי, ואיך נזהרים? עוברים בין צרור לצרור. אז עברתי בין צרור לצרור, אבל לא יודע, איש אשר הפסיק לנסוע לעבודה או מעבודה בתקופה הזאת. אני זוכר ביום האחרון, בזמן שבאתי לעשות את המדידה, לא היה חשמל שם, היה אפילו אסור להדליק את זה, כי זה מסוכן, אז הייתי משתמש בנר. אז הדלקתי את הנר והתחלתי לעבוד. אז אני מרגיש, כן, מרגיש שאיזה כדור מעל הראש עובר, אתה מבין? אז במהירות גמרתי את זה והסתלקתי משם. מי אתה חושב ירו? זה אני לא יודע. אני לא יכול לדעת מאיפה בא הכדור. למשל, למחרת בבוקר נפל גם כן בגז שם, ולא רחוק משם בדיוק. ואתה היית עושה את המדידות בין כדורים פגזים? ככה בערך, ואחר כך הצטרכתי לברוח משם. لما مشينا دغري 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 صار الواحد ما يشوفش البر ولو انه الدنيا ليل بيشوف ضوء بيشوف شيء بطلنا نشوف البر الا الماكينه خربه كمان مره صار الهواء والريح يرجعنا صرنا احنا في نص البحر يرجعنا ايه طلعوا هيك اللي هو بقول له يا سعده سلو
قال له عارف وين احنا؟ قال له اسكت عارف. قال له احنا بالكازينو. يعني تل أبيب. تل أبيب، كازينو تل أبيب. خلص رايحين نسلم حالنا لليهود. כבר אני חושב שהגענו לצומת כביש הרעב עם דרך העפר שיורדת לצאלים, ושמה התעכבנו למילוי דלק, ואני נשמתי פרחה מקוצר רוח. ואנחנו עוד בתהליך מילוי דלק, ובתהליך מילוי דלק, ובתהליך מילוי דלק, עם פומפה כזו שאתה משאבת נפט מעביר, ואני אומר לא למלא מלא כל רכב, במילא גם החבית לא תספיק. ואני שוב בקשר עם הקמב"ץ החטיבתי בהלכות, ואנחנו כאילו שוקלים. אני שומע אותו מקשיב, ופתאום אני מתמלא חרדה, מה יהיה אם הוא יגיד לי לא להמשיך במשימה, ואני מרגיש שאני בוער בפנים להתחבר לכפר דרום, ואני אומר לו, אני מציע שנמשיך הלאה לכפר דרום, והוא אומר, אוקיי ברן, תמשיכו. لما دبت المعونة أجا أبوي ما أتذكر أنها وصية إني أودعتكم لله بس أنا بدي أخذ طه وأنتوا يمكن اليهود تشفق عليكم وما تضربكمش ما تذبحكمش. وأخذني من إيدي من قلب المعونة قال لي تعال يابا يا طه، مسك إيدي ولسه بطلع على اللانش إلا الماكينة اشتغلت. نفدنا إلا ونط أبوي قال لهم أنا بدي أموت في بلادي في يافا. خلص بدنا نرجع على وين؟ على المينا. ישיבת מטה. אוניית אונת צבא מצרי נמצאת על יד מג'דל. בשידור הצבא קלטו הבוקר שצבא מצרי יפלוש הלילה בחצות. הליגיון מאיים בהפצצת משק גשר. צבא סורי מתרכז בסביבות שפך הירדן לכנרת. ניתנה פקודה למפקדים שמצב כוננות ד' מתחיל משעה 4 אחר הצהריים. אנחנו באים עם השיירה מהכיוון הזה, לאחר העיכוב המרגיז שהיה לנו באורים, באמרה, כבר אור יום, אור מלא, אין אף אחד בסביבה אמנם, כבר 6 בבוקר, ורואים את הכרסום בכביש. לאט לאט המשוריין הראשון מתחיל לעבור, וטרח נופל לצד ימין, וחצי האוטו מאיים להתמוטט או ליפול לגמרי. בזהירות אנחנו מנסים לתמרן, אני מקלל כללות נמרצות, הכביש חסום, אי אפשר לעבור, סכנה לזוז קדימה, סכנה לזוז אחורה, השיירה כולה תקועה. ואני יודע שמאוחר, ואני יודע שהיו לנו המון עיכובים, והנה עוד עיכוב אחד מרגיז. עכשיו, אלחמדוללה, כל המכוניות תמרנו בזהירות ועברנו לצד השני, עליתי שוב ברכב הראשון ונסענו קדימה. והנה, במרחק 150 מטר מכאן, חבלנים מסמנים לעצור. לא יאומן, ממש לא האמנתי. הם גילו את מוקשים, ולכן זה ייקח עוד הרבה זמן עד שהם יפרקו את המוקשים. ישיבת מטה. הוחלט על הוראות חדשות בעניין מחסומים וזהירות נגד אווירונים וטנקים. מכונות העירייה הכבדות יצלחו כנשק אנטי-אווירי. לגדוד המשוריין יש מרגמה 6 אינץ' אבל רק אחת. יש 350 איש לגדוד המשוריין. אין במה לאמן אותם. יש הכרח לגייס מיד רזרבה ולשלוח עולים חדשים לעבודה במשקים. לרר טוען שהרזרבה כבר מגויסת. הבעיה הייתה כיצד לא להפסיד עונה, ואז הציעו לנו שדה לניסיונות ברמת יוחנן. מה היית צריך לבדוק שם? בדיקות רוטיניות, יומיומיות, מה פורח, איזה מזיקים מתקיפים, איזה זנים כבר בשלים. ויום אחד כשבאתי לבקר בחלקות הניסיון שלי, התחילו יריות, ואני התחלתי לסחול בכיוון שטח הניסיונות. מה היית צריך לבדוק שם בדיוק? לא הספקתי, כי חבר משק תפס אותי, אמר לי, מה אתה עושה פה? אמרתי לו, באתי לחלקת הניסיונות שלי. אז הוא אמר, השתגעת, ביום כזה אתה בא לניסיונות, תעשה דבר הרבה יותר מועיל, תביא לנו כדורים.
במדינת ישראל דרוש שישלטו אנשי רוח וחלוצי הגשמה. אלה היודעים לשלוט על כוחות הטבע ואיתניו, ואלה שמגשימים אחווה, אחדות ושלטון על עצמם לטובת משאת הכלל. צבא, חלוץ קולקטיבי, אבל רק למטרות שליליות, הרס, הרג וחורבן. ואז הגענו למקום הזה שהיינו צריכים לכבוש אותו, חיר בית מעין, ולהתבסס פה עם שתי מחלקות. שתי מחלקות האחרות נשארו בכוכב הדרכים למטה, מוכנות לנוע לכפר דרום מיד עם הכיבוש. וזהו, זה חיר בית מעין. כשאנחנו באנו, נערכנו לרגלי הגבעה מלמטה, ירדנו ב100 משוריינים, נפרסנו לפני ההסתערות, ורק כשאנחנו פתחנו באש, הם הופתעו. זה אומנם הייתה כבר שעת בוקר מוקדמת, אבל כנראה שהם ירבו לישון באותו יום. ועל הכל מדיניות של שלום, עם השכנים ועם העולם. וגם בהנהלת המלחמה עלינו לזכור שהמטרה היא שלום ושיתוף. הערבים זקוקים לנו לא פחות משאנו זקוקים להם. ביטחוננו להבא יהיה תלוי בשני דברים, כוחנו הצבאי ויחסנו עם עמי המזרח הקרוב. יחסים פירושם ברית יהודית ערבית ועם כל עמי הים התיכון. لما اللي على الرصيف شافوا البوابير قالوا هاي بابور جاي من لبنان. اجى البابور وقف، صارت العالم تدب حالها. العزاب اللي لحاله ايش يروح سباحه، ما هو على المينا، بعد المينا كانوا يوقفوا البوابير. ايش يروح بحسكه، اللي معاه امه وابوه يركبوا حالهم في الجرومه، ايش فلايك، ايش. صارت العالم تدب حالها وين؟ على البابور. على البابور. كم واحد بيقدر البابور هذا ياخذ؟ بياخذ 10,000. البابور هذا بناني واجى على طمع. لما راحوا اللي من يافا طلعوا هناك قالوا اهل فلسطين مرمية على الرصف ومستعدين يدفعوا ايش ما كان، بس ايش؟ يطلعوا. طبعا المصاري بتطمع. انا نضرب من هناك، اجانا واحد من عند الواد، بكون الواد فيه تقريبا يمكن 1000. اجانا توكت البلد من شركه. كنا شوفت اللي بدنا نروح نسوي. رحنا هناك لقينا مطرح موقفنا هناك، اتصادمنا احنا وياهم، صار بيننا مبادلة نيران. لما صارت مبادلة نيران ما دخلوش البلد، بس ضلوا في ثياب الصبر. فهنا اجينا لما شفنا البلد من هنا طوقت ومن هنا طوقت، انزلنا في جنب هالصبر زي الصبر هذا اللي بتشوفه هيد، انسحبنا كلياتنا وطلعنا عند اهلنا اللي بكونوا وين؟ اللي بكونوا في الجبل يسمى الهيش. وهذولا هناك قاعدين بستنى زي العصفور في العش، بدهم ياكلوا. אז היה פעם ראשונה שיוש נותן צעקה באמצע ההסתערות. הוא אומר, חבר'ה, הלילה אנחנו נוקמים את דם חברינו שנפלו בלטרון. לקדימה. זה אנחנו כולם זוכרים. התפרסנו והתחלנו להתקרב לבתים הראשונים, ואז קיבלנו פתאום הודעה ששאלו אותי, דוד, איפה אתה? אני אומר, אני בתוך הכפר, אומר, חזור, עוד לא קיבלנו הרעשה. ואז חזרתי עם האנשים לאחור, חיכינו להרעשה, אז היה 3 פצצות של דוידקה, אחת התפוצצה במרחק, אחד לא התפוצצה בכלל, והשנייה נפלה לאמצע הכביש, כשהמעיים והקרביים של הפצצה היו על הכביש עצמו. וכמובן, ואז אמרו, עכשיו נגמרה הרעשה, קדימה להסתער. כמובן נכנסנו דרך הגדר והתחלנו לטהר את הכפר בית אחר בית. أنا بعد ما سحبنا حالنا وطلعنا على البر احنا وعيالنا ومعناته ضربنا اللي قد ما اقتدارنا وخلص منا العتاد. صار كل واحد صراح جهة مرته، واللي أسباب هذه الواقعة اللي هي تخلتنا نطلع عيالنا، لأن كانت مشكلة أبو شوشة قدامنا قبل بأسبوع. وأيضا إيش هي يعني؟ دير ياسين في أبو شوشة أيضا. بعدين معناتها إحنا كنا يا شباب، إحنا كنا بنحب الموت، ولكن عيالنا وأولادنا يتذبحوا قدامنا ما بدناش. سحبنا حالنا، طلعنا درجة درجة، قعدنا من هنان، قعدنا في الجبل هذاك. אני חושב אולי גם
גם אני בטוח שבתוכי היה לי רגישות מעורבבות פה באל-כבאב, שאף על פי לא היה לי שום ספק על הצורך בשביל לפוס את הכפר, בכל זאת לגרש אנשים מהביתם שלהם, אני בטוח שזה היה מפריע לי באיזה מקום שלהם. לי היה פשוט מאוד, הרגשה אחת פשוט מאוד, אנחנו צריכים לשחרר את המקום הזה מהם. אם מן השמיים רוצים, מהשם רוצה, שאנחנו נכבוש אותו דרך עם רובים ועם נשק, זה הדרך. זהו. לפי הכרתי מגיעה לנו ארץ ישראל המערבית כולה, ומדינת ישראל כזו אינה גורעת כמעט כלום מהשטח הערבי העצום. אולם הייתי בוחר, אילו ניתנה לי האפשרות לבחור, בשטח הרבה יותר קטן מתוך הסכמה יהודית-ערבית, מאשר בשטח כולו בלי הסכמה ערבית. בינתיים נתתי הוראה לסגן שלי עם שתי המחלקות לנוע לכיוון כפר דרום, והם נעו צפונה לכיוון ההוא. היה לי קשר עם השיירה, בשלב זה התנהלה בסדר גמור, והתקדמה בדרך לכפר דרום. עכשיו, מה שקרה זה שאורי הגיע לוואדי ושקע. אבל אז נפתחה אש ארטילריה, ומרגע זה הסיפור השתנה. הם נאלצו לזנוח את הרכב, היו להם פצועים, ודומני שבשלב הזה עוד לא היה להם הרוגים, ואורי נתן פקודה לזנוח את הרכב ולרוץ לכפר דרום. ואז גם קיבלתי פקודה לפנות את המקום ולנוע בחזרה לצאלים. זה כבר היה 14 במאי בשעה 1. חשבתי שבזה גמרנו שבוע של מלחמות בלתי פוסקות, שרשרת קרבות, ללא מנוחה, ללא שינה, לא ביום ולא בלילה. הצטערתי שהשיירה שנכנסה לכפר דרום לא הביאה את הציוד, אבל לפחות תגבורת של לוחמים הגיעה לשם. והייתי מאוד מודאג שבכוח הפלוגתי שלי חסרה מחלקה, חסר שליש הכוח. Oh, for some reason I'm inspecting sort of armoured cars going past. That would have been the 14th. Yes, that's right, May the 14th. That was the same day Ben Gurion declared Israeli independence. I think it was, yes. Do you remember that? That doesn't stand out very strongly in my mind for some reason. I don't know why. באחת, מועצת העם. אישרנו הנוסח של הכרזת העצמאות. חברי המועצה יתבקשו לקבל ההכרזה בעמידה. תהיה הכרזה ולא יהיה ויכוח, כי הוויכוח היה כאן. אחרי זה יברך הרב פישמן, הזקן שבחבורה, ברכת שהחיינו. אחר כך יתבקשו כל החברים לחתום על ההכרזה ויחתמו. אחר כך נשיר את התקווה, ובזה תסתיים הישיבה החגיגית. סדר החתימה יהיה על פי האלף בית. Well, the thing is that we knew that some trouble was going to occur. I mean, but the very fact that the British were leaving Palestine, what did that mean to you? I think I personally would probably have thought, as quite a few British officers might have done, but they, you see, the British officers aren't on the whole particularly can't think of the word now. But, politically minded? Politically minded, that's right. But I would have thought that it would have been a mistake, in a way, that we probably left too early. Or left at all? Well, possibly, yes. No, I think we'd have had to. No, because I think that... well, who was it anyway? I can't remember. Who was it who sort of... was it Balfour? Who sort of was one of the architects to say, right, the Jewish state must... It was, you see. So I think that would bound to have happened, I think. לפיכך נתכנסנו, אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ובתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. לפנות ערב, בשעה 5, לאחר 6 יממות של לחימה, הגענו לכאן. הייתי כל כך עייף שכל התוכניות שחשבתי עליהן במשך השבוע הזה, להתקלח, להתרענן, לא עמדתי בהן. נפלתי על המיטה בבגדיי ונרדמתי. אז הכריזו על הקמת המדינה, אם אני טועה.
כן, בדיעבד אני נזכר שבאותו יום, בלילה שבין 14 ל-15 למאי, בתל אביב, בירושלים, בכל מקום חגגו, רקדו, הכריזו על הקמת המדינה. אני למעשה חגגתי את זה בשינה, אחרי שבוע שלא ישנתי. זה עשה עליכם רושם הכרזת המדינה? לא, זה לא אני חושב נגע שזה היה עם מצב משהו הרוח. פורמלי, יש מדינה עכשיו, באופן רשמי. אנחנו חיילים של מדינת ישראל. יש מדינה וצריכים להילחם עליה עדיין. כולם עשו את חשבון הנפש הקטן שלו, להתכונן טוב, להיות מוכן, לדעת בדיוק איפה אתה צריך להיות. זאת אומרת, הסידורים האחרונים נעשו בשטח, וגם עם עצמך. אתה יודע איפה אתה צריך להיות? כן. אתה יודע מה הולך? כן. זאת אומרת, ועם המחשבה הזו גם הלכנו לישון. מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, חינוך ותרבות, תשמור על המקומות הקדושים לכל הדתות, ותהיה נאמנה לעקרונותיה של מגילת האומות המאוחדות. אנו קוראים, גם בתוך התקפת הדמים הנערכת עלינו זה חודשים, לבני העם הערבי, תושבי ארץ ישראל, לשמור על השלום וליטול חלקם בבניין המדינה על יסוד אזרחות מלאה ושווה ועל יסוד נציגות מתאימה בכל מוסדותיה הזמניים והקבועים. وهي في الماي قال الريس وين بدكم؟ صاروا يقولوا ناس ودينا لبنان، ناس تقول بورسعيد. قال لهم استنوا، اللي على لبنان يرفع ايده واللي على بورسعيد ما يرفعش ايده. وقف الريس هيك اللي هم رفعوا ايديهم، لقى اللي بدهم بورسعيد اكتر من اللي بدهم يروحوا على لبنان، مشي فينا على بورسعيد. البابور هداك ما خلاش تقريبا حدا على الشط الا اخده ومشي. ما في إلا الموت. بنقول نجمع بعضنا، بنقول بدنا نموت بدنا نموت، بدنا نزور المقبرة. يا بيض لا تبكين علينا، هذه المنايا مكدرة. I remember the Union Jack coming down over the port of Haifa, and I remember the Star of David being hoisted, presumably for the first time. I hadn't seen it before, anyway. And that was quite emotive for me. I mean, here I was witnessing a nation, a state, a new state being born. And I didn't have much time for the Jews at that time, but nevertheless, something moved, that particular scene moved me. מתוך ביטחון בצור ישראל, הננו חותמים בחתימת ידינו לעדות על הכרזה זו במושב מועצת המדינה הזמנית, על אדמת המולדת, בעיר תל אביב, היום הזה, ערב שבת, ה' אייר תש"ח, 14 במאי 1948. בארבע, הכרזת העצמאות. בארץ, צהלה ושמחה עמוקה. ושוב, אני אבל בין השמחים, כביום 29 בנובמבר. This is King Abdullah reviewing my brigade on the eve of the advance into Palestine. Could you describe that episode? Well, my main memory was frightfully hot, and we were sort of waiting, and till the right moment. I can't remember what time we actually moved forward. Not until anyway the sun had gone down, all that sort of thing. But it was very, very hot. King Abdullah came down with the Pasha, and we had all the troops lined up, of course, and he said a few words and all that sort of thing. That's all there was about it there. Didn't he fire a pistol in the air? There was some... Well, he might well have done. איך הייתה הסיני? היא נמשכה הרבה זמן? לא. בערך כעבור מספר שעות טלטלו אותי בחוזקה, העירו אותי, והודיעו לי שאני מתבקש לצאלים. המג"ד הגיע לשם והוא מקיים קבוצת פקודות. אני לא זוכר כל כך איך הגעתי למכונית שלי, ואני גם לא זוכר איך הגעתי לשם. אני חושב שמישהו נהג ואני ישנתי כל הדרך. ירדתי מהמכונית בצאלים, התנענדתי ככה בקושי, נכנסתי לחדר של המג"ד. מתוך הדמדומים אני שומע שאכן מחר תהיה פלישה ואנחנו עלולים למצוא את עצמנו מול הצבא המצרי. מה תוכנן לעשות?
זה לא שלא חשבנו על הדבר הזה. מה חשבתם שתעשו? אבל אני היום מוכרח קצת לחייך. ובר-לב כאן אמר, אנחנו נוציא את התלבושות הערביות שהכנו, אנחנו נסתערב, ניקח את החבילות, היו לנו חבילות של חומר נפץ, שקיות, יותר נכון, תפורות, מברזנט, של 0.5 קילו, קילו, 2 קילו חומר נפץ, ניכנס בשורות שלהם ונזרוק על הטנקים שלהם את שקיות החומר נפץ. מיד אחרי טקס ההכרזה חזרתי לבית המפקדה ונתייעצנו על המצב המחמיר. ידיעות קשות על טורים משוריינים של הליגיון הערבי וריכוזי האויב במפרק וסוריה. יש אומרים גם בסביבות לוד. בערב באו ידיעות קשות גם מהנגב. היפציצו הלילה את תל אביב? והיה שקט מוחלט, כזה שקט ששומעים אותו. וב7 בערך היה הבום הראשון. אחרי כמה שניות עוד פגז, כבר יותר קרוב. השלישי כבר על יד הגדר, ואז אזעקה, ואז כל הטררם, וכולם, כל עוד נפשם בם, עם הבגדים חצי לבושים, רצים לעמדות. היינו משותקים איזה רבע שעה. הכבלים נופלים לי על הראש, אני אמורה לעשות משהו, אני לא יכולה לעשות כלום, אני חסרת אונים. החוצה אני לא יוצאת, מפני שבחוץ זה לא פחד שאתה תרטב בגשם, זה פחד מוות שאני לא יכולה לתאר אותו במילים. זה דבר נורא, זה מקפיא אותך. אתה יודע, אתה שומע צעקות של חבר טוב שלך. הוא הרגע היה בפנים ונתן הוראות, והוא יצא החוצה, ואתה יודע שהפגז הזה שנפל על יד הדלת פגע בו, והוא צורח, ואתה שומע שהוא צורח, ואתה אומר לעצמך, נו, צריך לראות מה קורה איתו, אבל אולי יגיע מישהו אחר, ואתה סופר עד 3 פעם אחת, עד 3 פעם שנייה, עד 3 פעם רביעית, וכשאתה כבר לא יכול עם עצמך יותר, אתה מחליט, אוקיי, אני יוצא מהר לראות מה קרה. והמחזה היה דבר שאני לא יכולה לשכוח אותו כל ימי חיי. זו תמונה לנגד עיניי. מרוטש רגליים, פה גדול מלא שיניים, צורח או צוחק, זה כבר אבית הייתה, ואין מה לעשות. אתה רואה שזה פרפורי סוף שלו, ואתה מהר נכנס חזרה לחור שלך, כמו בעל חי. ברבע אחרי 5 בבוקר הופצצה תל אביב. מרעישים עמק הירדן. הסורים ירדו מההרים. גם על חטיבת אלכסנדרוני יש הסתערות מקלקיליה. הליגיון משתולל ושודד בנהריים. יש גם ידיעה על טורים מצריים לאורך החוף. לעומת זאת, הגיעו כוחותינו לנקודות מבודדות בגליל המערבי, ואכזיב ובצת נפלו בידינו. עכו עומדת להיכנע. כשנכנסתי לתחנה, לא הייתה נפש חיה, והייתי סקרני לדעת מתי העובדים עזבו. יש דרך פשוטה מאוד, בתחנה יש מכשירים אוטומטיים, על פי המכשיר, על פי סימן על המכשיר, אפשר לראות מתי בפעם האחרונה ביקרו בתחנה. ביקרו בתחנה 0.5 שעה או שעה אולי, לפני שעה כל נפלה. זאת אומרת שעד לרגע האחרון מישהו היה פה, ועל אף כל מה שמתרחש סביבו, הולך ועושה את הצביעות מטריולוגיות. וזה מאוד סקרן אותי, וגם התפעלתי מזה. אחר כך, אני ידעתי דרך אגב שהצופה המטריולוגי הוא עבדאללה ברגותי. ולמה לא התגייסת? מדוע נשארת בתחנה? אני אגיד לך, א', העבודה בשבילי הייתה חשובה מאוד. הרגשתי כאילו זה באמת תפקיד בשבילי לשמור על מה שיש, כי חבל על כל העבודה שהשקענו שם, לעזוב את העבודה, אז זהו, העבודה תלך לאיבוד. שנית, גם כן לא הייתה צבא, כמו שצריך, לא הייתה צבא. ואם אתה רוצה את האמת שלישית, אני לא איש מלחמה. אחרי שנסעתי הביתה וחזרתי למחרת היום, הופתעתי לראות שבינתיים הוריקו לי את התחנה, או חלק גדול ממנה. מי רוקן את התחנה? מהמושבים ומהקיבוצים בסביבה באו וחשבו שזאת מצווה להציל רכוש. ואני אחר כך, אני אספתי את כל הרכוש הזה. נסעתי ממשק למשק, עד בית שאן הגעתי. מה זאת אומרת להציל רכוש? אולי תסביר? מה, אני צריך להסביר יותר? כל מה שטוב לקחו אותו, אופניים, בגדים טובים,
לא חשוב. אז... זה אחרי שכבר נכנסו לתחנה כאן, תחנה ניסיונית. כן. אז ראיתי שבאמת מישהו כאן משחק בבית. אז היינו צריכים לקום וללכת לתת אוכל לחיות שם, לבעלי חיים. דבר ראשון, כי באמת היו כמה ימים בלי מים, בלי אוכל. אז לבשנו בגדי עבודה, אבל אני רציתי לצאת, בחרתי לקחת את הכסף איתי. אבל איפה לשים את הכסף? אני משאיר בבית גם כן יכולים לבוא לקחת. אז בא לי רעיון, רעיון מצחיק קצת. לקחתי את הכסף הזה והכנסתי בתוך נעל, שהשתמשתי אותו בתור נעל בית. שמתי בתוך הנעל והשארתי אותו באמצע החדר. השארתי שם את החליפה, הייתה לי חליפה חדשה דווקא שעשיתי אותה ב5 לירות אז בזמן המנדט. צמר אנגלי כמו שאמרו. והלכנו לעבוד. אני חוזר הביתה, מסתכל על הנעל במקום שלו, לא זז. אבל מה, החליפה הלכה, לקחו אותה, אבל הנעל נשאר. נשאר שלם, מה שיש לו גם כן בפנים. הגיעו לאוזני תלונות והאשמות קשות על שוד ערבים, מקרי גנבות, מעילה בכספים. נזדעזע ביטחוני בכוחנו המוסרי הפנימי. ביפו ניתנו הוראות חמורות למנוע אנשינו מכל שוד, כל עבריין יירא. למען שנהיה חזקים, עלינו להיות טהורים. מקרים כאלה היו אצלכם? לאורך כל הדרך, לאורך כל מלחמת השחרור, אנחנו נכנסנו הרבה מאוד כפרים ערביים. מה היה זמן להתעסק בזה בכלל? אנחנו לא התעסקנו עם זה אף פעם, כי אני לא חושב שאני הרגשתי יפה מאוד בכל הסובבים אותי, כל הבחורים שלחמו יחד איתי. זה לא היה אנשי כסף, זה לא היה אנשי ביזנס, זה לא היה אנשים של רכוש. לא היה שום משיכה או דיבור או פיתוי. לעולם לא נגעו בשום דבר. יכולנו לתפוס תרנגולת לבשל אותה, או לקחת איזה פרה בשביל להביא אותה למטבח. דבר שמשוטט בשטח. נגד מה אם כן מתכוון בן גוריון? מי בזז? אני חושב שהוא מתכוון להרים הגדולות. לכיבוש חיפה, לכיבוש יפו, איפה שישבו אנשים בעורף, האנשים שהתעסקו עם עיצוב השלטון. يعني مشينا طول اليوم وطول الليل ووصلنا الصبح. مين بيدور على اكل؟ كان مش مهم انه في تبعونا هالسله اللي فيها الاكل رغيف وهالاغراض وغيرنا زي مين بيدور على اكل وفي اكل بالمركب. مين مدور على اكل؟ مين جاع؟ مين قال بدي اشرب؟ مين قال بدي اشخ؟ كله واقف في بطن الواحد. شردين. מגיע בריצה מישהו מהעמדה של מוישלה ואומר שפגיעה ישירה ב-MG ושוכב שם יוסי פצוע קשות וצריך לקחת תיק עזרה ראשונה ולהגיש לו עזרה. נותנים לי את התיק ואני בדרך. ופחד מוות, ואני יודעת שלגשם הזה אני לא רוצה לצאת, ואני יושבת על יד הפתח שוב פעם ואומרת, אין ברירה, פה מוכרחים להציל אותו, כי את המראה הקודם כבר ראיתי והוא כבר ישב לי קצת על המצפון, מפני שבאיזשהו מקום לגמרי לא מוצדק. חשבתי שאולי אפשר היה לעשות משהו עם בצלאל, למרות שבדיעבד אני חושבת שהוא היה מרוטש מדי, לא היה מה לאסוף שם אפילו. ואני זוחלת בתעלת קשר, פה אני צריכה להוסיף שגם אחותי הייתה בזמנו כאן, כל הזמן לא ידעתי מה הייתה. לא רציתי לדעת, גם לא שאלתי אף אחד, לא שאלתי מי ראה אותה, התעלמתי. הייתי עסוקה עם אני ופתיל חיי, ואני חושבת שאני לא מגזים. יש לי רושם שכולם עסקו בזה, אבל אני לא יודעת כמה יודו בזה. וכמו שאני זוחלת בתעלה שהיא כבר לא תעלה, שהיא כבר עכשיו הפכה לתחתית בקושי, במקום תעלה עמוקה, אני זוחלת, מרימה את העיניים, אני רואה ממול את אחותי. זוחלת, מתרגשת נורא. את זה אני עד היום לא יכולה לספר. כן, הרמנו שתינו את הראש והתחבקנו. אבל לי יש משימה, והיא לתוך, כן, לתוך הבונקר של העזרה הראשונה, ואני ממשיכה ללכת. יוסי, אותו יוסי פצוע, היה בעלה של אחותי,
אני לא אומרת לה אף מילה, כי הם היו נשואים איזה שבועיים, מה שנקרא חדר משפחה בקיבוץ. ואני ממשיכה ללכת, מגיעה עד מקלט שעמד באמצע החצר, שנקרא מקלט הרזרבה. ובמקלט הרזרבה אני פוגשת מישהו שבא מהעמדה של מוישלה ושואל, מה את עושה פה? אני אומרת, אני רצה אל יוסי, אמרו לי שהוא פצוע, הוא אומר, אין לך מה ללכת, אבוד. אני הייתי חבר נירים, שם היו כל החברים שלי, שם הייתה החברה שלי, והדבר האחרון שרציתי זה להיות מחוץ לנירים בזמן שהיא מותקפת. עכשיו, הידיעות שקיבלנו הם היו בנוסח של דודו נהרג, בצלאל נהרג, יוסי נהרג, רבקה נהרגה, נפתלי נפצע. בשבילי כל אחד מהם ידעתי מיהו ומהו, גם כחבר וגם מבחינת ערכו הגנתי. ובאגב, מי שנהרגו שם זה מפקד הנקודה, אחר כך מי שהחליף אותו והיה מפקד נקודה, ואחר כך מי שהחליף אותו בפיקוד נפצע ואיבד רגל, וכל זה אצלי הגביר את החרדה שכושר העמידה של נירים הולך ונחלש בבחינה רצינית מאוד והנקודה תיפול. הם התקרבו והתקרבו ושמענו וידענו, זאת אומרת, לא רצינו לתפוס מה הולך, וטוב שהיינו עסוקים מאוד, אבל אחר כך שמענו, אז זה מה לא ידעתי קודם, כן? רק אחר כך סיפרו, שהם הגיעו עד הגדר, ומוישלה סיפר שממש עד הגדר שלו, ושהם ירו עליהם, והם פתאום פנו עורף והסתלקו. כולם, והשאירו המון המון פצועים בשטח, אני לא יודעת כמה. לא זוכרת מספרים. נסוגו. וזהו. והפגיזו מחדש. ואז כל השארית הזו, כל מה שעוד נשאר טיפ-טיפה על פני הקרקע, נמחק באופן טוטלי. הדבר היחידי שנשאר, זה נשמע כמו סיסמה, אבל מה שנשאר לעמוד זה חלק מחדר האוכל עם סיסמה, לא הטנק ינצח כי עם האדם, כי מהראשון למאי לא הורדנו את הקישוטים מהקיר. זה סיסמה של סטלין, לא? כן, סיסמה של סטלין. לא, הטנק ינצח כי עם האדם. אני לא הייתי אומרת. המצב בנגב לא ברור ליגאל ידין פה. בצהריים היו הפצצות חזקות על ניר עם, נירים ובכפר דרום. הם סבורים שלא יחזיקו מעמד, מסתערים טנקים. יצחק שדה חושב שיש לפנות כל הנקודות עד ניר עם. לדעתי אין למהר. דרושה מדיניות של מילואים. במשך השבוע החטיבות שלנו ייפגעו, ויש להכין חטיבות חדשות. אנו מאבדים בערך חטיבה בשבוע, ויש להכין חטיבות רזרבה, למלא הפסדן. לפנות ערב, כשהיה ברור שההתקפות המצריות נגמרו, סוכם עם המג"ד שאני אוסף את כל הפלוגה שלי ונכנס לנקודה. איך נראתה הנקודה כשנכנסת אליה? עשן ומדורות מהצריפים, האוהלים, מהעורבה, בשר חרוך מסריח מהפרדות שבערו. כל הדברים האלה אישרו אווירה מאוד קשה. חשבתי שהאלוהים הגיע. קודם כל הגיע החבר האישי שלי, וזה כבר היה המון. מישהו שככה באמת ייתן לי את הרגשת הביטחון. למרות שהיינו בטוחים שאוקיי, היום אנחנו החזקנו מעמד, מחר מי יודע מה יהיה. אם הם באים עוד פעם, לא יודעים מה יהיה. באופן מוזר, חברי המשק, בתופעה הזו נתקלתי אחר כך הרבה פעמים, במלחמות אחרות גם. אלה שנשארו בחיים, יש להם איזה חיוך טיפשי על הפנים, כזה מין חיוך מתנצל, שאנחנו נשארנו. לא כך מתנצל, אני מוכרחה להגיד את זה. גם שמח, את רוצה להגיד? כן. שמח. ברור. באיזשהו מקום... הקלה. אתה, כן, הקלה. You survived it. אבל זה עירוב של העצב הכבד שלא מסוגלים לתפוס אותו, כן. יחד עם שמחה שנשארת בחיים, וזה מתבטא באיזה מין חיוך שלא לעניין. Well, there's nothing about Palestine at all in the paper, is there? I mean, what is the date of this? February 21st, 1948. Things in Palestine were really hotting up. The British nation, in fact, appear remarkably unconcerned. What do you have here? Thing about an election in Ireland. Something about the Naval College at Greenwich.
children at play. Certainly when we come home afterwards, you know, we were rather surprised. We thought we'd done a jolly good job in Palestine. And I think, in retrospect, I still believe we did a good job in Palestine. I think the British nation, whether they were just simply tired of war, completely tired of war, were unaware of it. מדינת ישראל לא הוקמה לשם עריכת קרבות וכיבושים צבאיים. אין אנחנו חיילים לצמיתות. המלחמה אינה תעודת חיינו, היא נכפתה עלינו, והיא תעבור. וכדאי השלום שנעשה למענו לא פחות משעשינו למען המלחמה. אינני יודע אם הגיעה השעה לקואופרציה יהודית-ערבית על יסוד ברית שווים, אבל הקואופרציה הזאת יש בה הכרח היסטורי. דרכם של הערבים לאחדות, חירות והתקדמות היא לא במלחמה איתנו, אלא בברית. השאלה, אם אצלנו יבינו זאת במידה מספקת ובזמן הנתון.